שר האוצר תודה, שר המשק, עכשיו תורך. מלכי, עושרם של נתינים מתבטא בעמלם. מחסני התבואה גדושים גרגירי שבעת הדגנים, זרעים וקטניות אשר משמשים את הממלכה ואף נשלחים לממכר לממלכות השכנות. האדמה מניבה שפע של ירקות. ובעצי הפרי פירות עסיסיים. ובאיכותם של אלה תמונה בריאותם של אנשים. אבא ונשמע את שרת הנתינים. שרת הנתינים, צעדי קדימה. מלך ניסה, אין לי אלא להוסיף אושר על שמחה. מספרם של הנתינים גדל משנה לשנה. זקנים זוכים לכבוד הראוי, לטיפול ולדאגה. בדיוק רבים ובריאים נולדים לי.
אל תוסיפי מילה. מה לך מלכה? אני יכולה להקשיב עוד לשרים, אשר את אושרה של הממלכה מפארים ומאדירים. לא שמחה ממלאת את ליבי, אלא זעם עז וכאב מר. מדוע זה האדמה כה פוריה, ועוד אני כמו שדה יבש, אשר לא צומח בו דבר? רק היה אפשר לתת את כל האושר הזה תמורת ילד, תינוק, אהובתי, חזרי. שרים, מודה לכם אני על הידיעות המשמחות, אך שמחו לי, כי לשמוח לא אוכל בהם. ואל לנו לשכוח, כי לעולמים שזורות השמחות אל תאמר דבר, כל מילה תנקל לך על הפצע הפתוח. בוא, וראה, הבטן הלבנה, ראה איך אפילו לה, לבודדה, תופחת הבטן כנושאת עולה והחזיקה. ואיך למכוער ולשפל מבין חיות השדה ניתן האושר הטבעי הזה להביא צאצא לאוויר העולם. ואני, מלכה של העשירות בממלכות עבר, יבשתי כמדבר, לו אהיה אני תחתם. אהובתי, יהבי תפול, על זה שלך, וגם על זה שלי, כי ליורש, כמה גם אני. אך זו גזירת גורל, וכל שנותר לנו לעשות הוא לשוב ולעשות תפילה, והתקווה תהיה לנו משענת. סבתי מתפילות, מלכי, ותקוותי נשברת. אני רוצה לילד. האם איני ראויה לכך, אמור? גם עם אוזניים של חמור. שמרי דברייך. מלך יפה וזועפת. נשא לבדי תפילה עליי. ואף, תפקי ולוחי לך. תני מרגוע לנבלך הדוי. חידי לגמגם,
חטאתי? מדוע תקובי כך? ופי היה מדבר, אשר לא צומח בו דבר, יבש ועקר, והנה כעת גם את כולן. או מלך חומלה, הבית בבנך בפעם הראשונה, היא תהיה גם האחרונה. כי יקחם על הים, ולא תראה עוד לעולם. מה לך? נטרפה דעתך לזרוק את התינוק לים? מה לה, אני מבין? התקרב למלכי, הבית בבנך, חידתך נפטרה. עוד נעו לי והשליחם למצולות, שיוכלו מהדגים, ומוטב לו לא היה נולד לי כלל. לא אשלחהו לים, כי האל הטוב והחכם העניקו לנו. הוא בני, יחידי, ואחרי מותי, יושב על כס המלכות, ונישא את כתר המלך על ראשו. אדון קטן יקר, הרגבות שלך הן עמוקות וגדולות מדי,
ולא נועדו לקהל מיתרים. אני חושב שמיתרים לא יחזיקו מעמד. צבעותיי עולם מבושמות, אך עורפי נחוש והגשנותי לא תרפה, עד אשר אוכל לפרוט על מיתרי הצליל הנפלא הזה. אנא מלכים, אל תותים, אל תקשבי עליכם. עזרו לו להגשים את קריאת ליבו. ומה דעתך? והם רגיש במסירות, דרושות לאומן אף יותר מזבעות העדינות. בשמחה יהיה מורנו של מיכה. מיכה? יהיה זה גם רצוני. כמה נפלאה! תודה, אבי. תודה, אימי. ואתה? נלך כולנו ליהנות מסעודה טעימה ומצלילים הרבים. ומזלנו יאיר פנים.
צורכים בחוץ. עזוב, בוא נחכה מעט, ולאחר מכן ננסה שני. בינתיים נרווה צימוננו בצליל. כלומר, כשישמע את דבריי, הוא לא יאמין שישמע אותו מנגן. בעצם, כשישמע אותו מנגן, הוא יאמין לדבריי שלא האמין להם קודם לכן. מיד אלך, ואתם יישארו נא כאן. אכן כך נעשה, ידידי. ואנה, המשך, המשך לנגן. כבוד המלך, כבוד המלך דבר לי אליך. ובכן אמור, מה הוא הדבר? דבר אשר מוזר ומופלא הוא יחדיו. סבלנותי עומדת להיגמר, דבר. שם בשער יושב אורח. אורח? אינני מחכה לשם אורח. אורח מיוחד, נגן, חמור. חמור? למי קראת חמור? לך. לי? לא, לא לך, סליחה. שם בחוץ יושב לו חמור צעיר ומנגן כה יפה כאמן מנוסה. חמור? מנגן כאמן? איזה הלצה איזו? מלכי, זאת אינה הלצה, זו עובדה. אם כך, הכנס אותו אל הארמון. לכבודך, מלכי. אבל אני מקווה שמנגינתו לא נעימה כנעירה. איפה, איפה. אמור, חמור, באיזה אורווה ניגנת לאחרונה? חמור, אולי אתה פגשת את הפרה המנגנת? אתם חושבים שהוא יכול לנגן כשהוא רתום לעגלה מלאה בחציר? תלו את פוק ולזלזל, זה אינו חמור ובוט פשוט, זהו בן אציל. ובכן, חמור בן אציל, לא לשלח אותך אל האהובה, אלא מטה, אל מקומם של המשרתים. אינך מקשיב, לא אשב בין משרתים, חמור מכובד הנני, בן מלך אדיר. בן מלך אציל. בן מלך! אדיר! האם אתה כל כך מכובד? המקום שלך זה בין הלוחמים. לא יושב גם בין הלוחמים, אלא לצד המלך בלבד. לצד המלך בלבד! אנו נמלא אחר רצון החמור. הווה אותו לכאן. ברוך הבא, חמורון חביב, ושלום גם לחברך. ברוכים תהיו על שולחני. חמור חביב, האם מוצאתכם בעיניך אמיתי? מאוד מאוד. למעשה, מעולם לא ראיתי יפה ממנה. אם כך, שב לצידה.
רצית לשוחח איתי? כן, ביתי, בעניין האורח שלנו, החמורון החביב. אתה מתכוון לנגן, המפליא לנגן. כן, כן. יש פה משהו מיוחד כל כך. הוא רגיש ועדין. את כי מרגיש שהוא פה בן עבורי. בכל זאת. הוא חמור. כן, הוא חמור. אמרי ביתי, מה דעתך עליו? כמוך חביב, הוא סוד גם לי. עיניי רואות ברבר, אוזניים ארוכות ואף ארוך, אך בעיני ליבי הוא מופיע כאלם חמודות. יודעת אני רק מחבבת אני אותו מאוד. גם אני, גם אני. ובכן, השעה כבר מאוחרת. הגיע הזמן לפרוש למנוחת הלילה. אורחים נכבדים, בשרתי אראה לכם את הדרך לחדר האורחים. נלך לארגן את יציאתנו בחזרה הביתה.
מלכי הרם, בבקשה לי לך. כן, כמובן. שאני אראה חמוץ תמוכת של חומץ. מה מציג לך? אין מילים בפי להודות על כניסת האורחים הלבבים שהענקת לי, עד שמצאת לי לשבת בשולחנך, לצדך, לצדך, לצדך יפה, על השעות הרבות שבילית בקדם, בסיפורים ובמנגנות. נהגת בי כגן, ולא חוסרת ממני דבר. כל שעות. ואם אני מבקש דבר מה אחר, יש לי הכל. אבל בכל זאת חסר, לא יודע מה. אולי אגב, הוא ממולדתי, אל אבי, אל אבי. וגם אתה מוזדה, דאו לפי. לא בא לי לומר לך זאת. החלטה בלבי. מחר אלך אל בית הרעי. זאת ממני תכבד, אם על כך תעמוד. אך לא לפני שאנסה בכל כוחי ואהבתי לשכנע אותך להישאר עוד. ובכן, חמורון קטן, מה תבקש? אולי זהב? אך לא. אולי תרצה אבנים טובות ותכשיטים? לא, לא. האם תבקש את חצי המלכות? באמונה לא. אילו רק ידעתי מה יביא לך שמחה וישכנע אותך להישאר איתן. אולי תרצה בביתי היפה, האישה? אכן כן, באמת תרצה לשאת את ביתך, הנסיכה היפה, האישה. מה אתה מודיע על כך, ביתי? מה אומר? ובי קולות רבים. ליבי אומר לי כן, עיניי שואלות, איך אפשר? מה אני אומר? כל אשר תבקש לי, אעשה בשמחה ובאמת. אם כן, כך יהיה ביתי הטובה. נשאי לך חמורון, ונערוך חתונה מפוארת בארמון. כך לפנים.
על כן, לך והסתתר בחדר השינה שלהם. והשגח בו. כך יעשה. אשתי היקרה, נסיכה יפה, סוף סוף נשארנו לבדנו. ועכשיו, לאחר שנשבענו זה לזו, יכול לגלות לך איזה נפי אמיתית. עכשיו את רואה שאינני בלתי ראויה. או חמורון, אתה עכשיו עומד מולי, כפי שראיתי אותך בליבי. בן מלך, תקוותי ואהבתי מתאחדות כעת, בשמחה גדולה. אהבתך היא זו שהשילה את החמור מעליי. איזו הקלה גדולה. אבל עם שחר, עליי לשוב ולנבוש אותו. אין בכוחי שלי עדיין לחשוף את דמותי אמיתית בפני כל. אם כך, הלילה יהיה לנו ליום, וביום נחכה בקוצר רוח אל הלילה. בוקר טוב. החמורו נראה עליז, נראה כי התמלאה כמיית ליבו. אך מה לך, האם הספק מנקל בראשך? בוודאי עצובה את על כאילו מסת לאדם רגיל. אך תהי. לא, לא, אבי יקר, אני אוהבת אותו כאילו היה יפה בעולם, ואני אשמור אותו כל ימי חיי. ידעתי כי באמונה, עליי ללכת לחברתך. אהיה שלום, אבי הטוב. שלום, ביתי היקלה. משונה. איך ייתכן שביתי כל כך שמחה להיות אישה של חמור? לי בכל העולם כולו הייתה רוצה להינשא לחמור. אני? בוודאי שלא. תראי לי ככה משרת. כן, אוקיי. ובכן, רב הנה מספר מה הרע בחדר השינה. בלי אמן, היית אחר? אמן דיברתי. הלילה תעמוד אתה בכוחה והשמיכה ורבמוניך. כך אעשה, ויהיה זה גם למוע אחרון כחמורון. שהרפה כי הופך הוא כולו להפר. אחר כך אחזור ואפגוש את הנסיך הצעיר.
היכן אור החמור שלי? הוא היה מונח כאן. היה עליי עכשיו. הוא איננו. אין בידי ברירה, אלא להימלט מכאן. אסור שישאירה אותי כך. מה עולה על דעתך לעשות? תישאר נא. הרי זוהי דמותך האמיתית. נסיך יפה ואצילי. ולאן זה תברח עכשיו? את חצי המלכות אתן לך. וכשאמור, תירש את הממלכה כולה. התחלה טובה מבשרת על עתיד דומה. בזכותך יכולתי לגלות את דמותי האמיתית. ובעזרתך לחשוף אותה בפני כל. כעת, בשמחה אשאר. מי שהצליח להיות אדם מחיית השדה, יביא לכל בני האדם פיזית עם הנבל, והסנטר היה פה והנבל.